שלום וברוכים הבאים לסרטון הזה, אני תמיר ותיף מיינקראפט ואתם צופים בפרק נוסף של תמיר פלייז והיום אני בשרת HiveMC ואנחנו עומדים לשחק one in the chamber כי זה כיף, סתם אוקיי, אז יש ווט על המפות אני מקווה שיצא לנו קנדילנד כי זו מפה ממש אדירה ועוד לא הראיתי לכם אותה בכללי, לא, שחקתי פעם אחת one in the chamber עם טל עם טל, סליחה, ו... אנחנו לא נכנסנו מאז ביחד כי נורא קשה להיכנס פה שניים ביחד לחדרים נורא קטנים אבל אני אשחק בזה לבד בפרקים שאני אעשה לבד אז יפ אוקיי, בכל מקרה נשאר עוד 20 שניות נקרא את הספר ולבלה רולס אז זה בחזרה להאב NOT FOR US אוקיי וואי, עיצוב הזה כזה יפה אני מאוד אוהב את מסרינטיה הקבוצה שעיצבה להם את הרפות, נכון? אוקיי, התחלנו צריך רק לכוון על מישהו בונק! מקווה לפגוע? לא אוקיי קורא שלא הורגים מישהו בם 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 ספאמינג סורד ספאמינג סורד תמות תודה תיתן לי חץ פאק אוי קיבלתי עוד חץ איכשהו אז כן הרגתי מישהו? הרגתי מישהו בטעות לול רגע קרמבלס בלי פה מטוקי טוקי עמוד כבר בום בום או קרפ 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 או אוקיי לא נורא יש לנו 6 קילים זה מעולה יש פה בטל זון, בטל זון או פאק לא כן אוקיי זה הביסבוס של חץ היי, התחרקתי קודם time for you to die again or for me אוקיי בוא כסח, בוא מכות, בוא אך פאק המפה ממש יפה, שמתם לב לזה נכון? כל המפות שלהם פה כמעט כולן מקלי ואני ממש אוהב את זה, זה נראה כזה אדיר. בוא כפרה, בוא. דמת. או, נפסלתי. לא נורא, לא נורא, זה היה ממש נחמד. 7 קילים. עכשיו זה שיגמרו לכולם החיים. נכון? נראה לי. עוד 4 שחקנים. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם בפרק הזה של תמיר פלייז. אני תמיר עם TF מיינקראפט, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.